מחולקת כרגע? מחולקת. די מיוחדת. כן, מאוחדת. חושב שתהיה מאוחדת, אבל זה לא נראה לי. עיר מחולקת, עיר דקענית שמדכאת אוכלוסיות רבות. היא מאוחדת כאילו מבחינת מדינת ישראל, אבל בשטח היא לא מאוחדת. מחולקת, כי היהודים לא יכולים להיכנס לצד המזרחי, בעוד שהערבים כן חופשיים לנוע. היא כרגע מחולקת. אם נאחד אותה, עדיף. שלושת הדתות, נצרות, אסלאם ויהדות. יש כאילו הרבה אנשים שחיים שם, יש שם ערבים, נוצרים ויהודים. מהבחינת שהמיקום היא כן מחולקת, אבל אני רוצה שיש שם יהודים כמו שצריך להיות. אם היא הייתה מאוחדת מבחינתי, אז היו גרים בה ערבים ויהודים יחד, וכרגע בשלווה, וכרגע זה לא קיים. Mentally they are divided and physically they are organized. היא מחולקת. כן, ותהיה מחולקת. מה היה רע לפני 67? תסביר לי, מה היה רע? היית שומע דקירה, היית שומע פיצוץ? ירושלים, בפועל היא מחולקת. בלב של הרבה אנשים היא מאוחדת, והרבה אנשים רוצים להאמין שהיא מאוחדת. כל השאלה הזו היא שאלה מתה מיסודה. מה זאת אומרת מאוחדת? האם מזרח ומערב מאוחדים? חד משמעית לא. יש חלק שהוא ברוב ערבי, מוסלמי ונוצרי, שנמצא תחת כיבוש אחרי 67. רגע, בוא תגיד לי על מה לחגוג. על דבר שהוא לא קיים? אנחנו לא חוגגים שום דבר, מפני שהאפליה שם היא נוראית לדעתי. לא יודעת מה חוגגים. בשבילי איחוד ירושלים זה הניצחון של מלחמת ששת הימים. זה נטו לחגוג את שחרור ירושלים. מידי האויבים. את הניסיון לכפות מציאות מדומיינת שלא קיימת באמת, ואת הכפייה ואת העוול